Israel lo logró. Podemos darle las gracias a Benjamín Netanyahu de que no cumpliera sus amenazas de acabar con el alto al fuego que se estaba gestando entre Hamás y las fuerzas de la defensa. ¿Por qué quería frustrar Benjamín Netanyahu la entrega de rehenes un par de horas antes de que arrancara esta primera fase de la tregua? Porque no había una lista. Porque supuestamente no había una lista de los rehenes que iban a ser liberados. Después de 15 meses de conflicto, donde esta guerra se ha cobrado la vida de casi 100,000 palestinos, y no es que más, porque las cifras que ellos manejan son solo de 47,000 palestinos. Las cifras que se han dado a conocer poco a poco rondan cerca de los 150,000. El acuerdo en 3 fases, que en su primera etapa tendría un intercambio de 33 rehenes por un número no especificado de prisioneros palestinos, entraría en vigor este domingo, después de que fuera aprobado por el gabinete de Netanyahu a las primeras horas del sábado. Pero en una declaración emitida el sábado por la noche, Netanyahu dijo que jamás había incumplido su promesa de proporcionarle a las autoridades de Israel el nombre de las personas que iban a ser liberadas por parte del grupo Hamás, y como no había esa lista, pues simple y sencillamente no había tregua. אזרחי ישראל היקרים, ב-7 באוקטובר אויבינו ביצעו את הטבח האיום ביותר שנעשה לעם היהודי מאז השואה. אבל מתוך האסון הנורא הזה התגלתה העוצמה האדירה של רוח העם, והתגלתה גם הגבורה העילאית של לוחמינו. העוצמה הזאת היא שמובילה אותנו בנחישות להשיג את כל יעדי המלחמה שקבענו. להשיב את כל חטופינו, לחסל את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס, להבטיח שעזה לא תהווה יותר איום על המדינה שלנו. במלחמת התקומה אנחנו מבהירים לאויבינו, אנחנו מבהירים לעולם כולו, שכשעם ישראל עומד יחד, אין שום כוח שיכול לשבור אותנו. אני גאה להיות ראש הממשלה של העם הנפלא שלנו. אני גאה להנהיג את המדינה שלנו בזמנים כאלה. הקבינט והממשלה אישרו את המתווה להשבת חטופינו. זהו יעד מלחמה שלא נרפה ממנו עד שיושלם. המשימה הקדושה של שחרור חטופים, המשימה הקדושה הזאת, מלווה אותי כל חיי, משירותי כלוחם בצה"ל ולאורך כל שנותיי כראש הממשלה. יחד איתכם אזרחי ישראל, ויחד עם רבים רבים בעולם, רעייתי שרה ואני מייחלים, מתפללים, פועלים לשובם של כל חטופינו. אני חושב עליהם כל הזמן. רעייתי שרה משקיעה את כל הלב, את כל הנשמה, בדאגה למשפחות ולשבים, והיא פועלת למענם גם בארץ וגם בחו"ל. ואני יודע שהדאגה הזאת משותפת לכל המשפחות בישראל. אני מבטיח לכם, אנחנו נעמוד בכל יעדי המלחמה, אנחנו נחזיר את כולם הביתה. עד היום השבנו הביתה 157 מחטופינו, מהם 117 בחיים. בהסכם שאושר כעת, אנחנו נשיב הביתה עוד 33 מאחינו ואחיותינו, רובם בחיים. ההסכם הזה הוא קודם כל תוצאה של גבורת לוחמינו בקרב, והוא גם תוצאה של עמידתנו האיתנה על האינטרסים החיוניים של ישראל, עמידה קשה מול לחצים כבדים מבית ומן החוץ. ההסכם הוא גם תוצאה של שיתוף פעולה של ישראל עם הממשל היוצא של הנשיא ביידן והממשל הנכנס של הנשיא טראמפ. ברגע שהוא נבחר, הנשיא טראמפ התגייס למשימה של שחרור החטופים, הוא שוחח אותי בערב ביום רביעי, הוא בירך על ההסכם,
והוא הדגיש, בצדק, שהשלב הראשון של ההסכם הוא הפסקת אש זמנית. כך הוא אמר, הפסקת אש זמנית. לקראת השלבים הבאים בהסכם, אנחנו שומרים בידינו נכסים משמעותיים על מנת להשיב את כל חטופינו ועל מנת לעמוד בכל מטרות המלחמה. גם הנשיא טראמפ וגם הנשיא ביידן נתנו גיבוי מלא לזכותה של ישראל לחזור ללחימה, אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן על שלב ב' הוא חסר תוחלת. אני מאוד מעריך את זה. אני גם מעריך את ההחלטה של הנשיא טראמפ להסיר את כל המגבלות הנותרות על אספקת נשק חיוני וחימושים חיוניים למדינת ישראל. אם נצטרך לחזור ללחימה, אנחנו נעשה זאת בדרכים חדשות ונעשה זאת בעוצמה רבה מאוד. במהלך המשא ומתן אני קבעתי כמה עקרונות יסוד. עקרון ראשון, שמירה על היכולת לחזור להילחם במקרה הצורך. במשך חודשים ארוכים החמאס דרש שנתחייב מראש לסיים את המלחמה כתנאי לעצם כניסתו של החמאס למתווה שחרור החטופים, והוא הציב כל מיני תכתיבים נוספים. אני התנגדתי בתוקף לתכתיבים הללו, ועמדתי התקבלה. אנחנו שומרים על הזכות לחזור למלחמה, אם צריך, בגיבויה של ארצות הברית. ולא בכדי, כל בכירי הממשל האמריקני העידו כאיש אחד, שהחמאס הוא זה שהחסיל את המשא ומתן. החמאס ולא ישראל. העיקרון השני שעמדתי עליו, עיקרון חשוב ביותר. הגדלה משמעותית של מספר החטופים החיים שישובו כבר בשלב הראשון. ואני שמח לומר לכם שההתעקשות הזאת נשאה פרי. בניגוד לעמדת החמאס בחודש מאי, אנחנו כמעט הכפלנו את מספר החטופים החיים שאמורים להשתחרר בשלב א'. והעיקרון השלישי, שמירה על ציר פילדלפי ועל אזור החיץ הביטחוני. כשאני אומר שמירה על ציר פילדלפי, אנחנו לא רק שלא נקטין את הכוחות שם, אנחנו אפילו נגדיל אותם קצת. זה בניגוד לכל הפרסומים שאני שומע בחוץ. אנחנו הבטחנו בהסכם שישראל תשמור על שליטה מלאה בציר פילדלפי ובחיץ הביטחוני שעוטפים את כל רצועת עזה. כוחותינו יהיו פרוסים בתוך הרצועה ויסגרו אותה מכל עבר. אנחנו לא נאפשר להבריח פנימה אמצעי לחימה ולא נאפשר להבריח החוצה את חטופינו. קבענו שמחבלים שרצחו לא ישוחררו ליהודה ושומרון, הם יגורשו לרצועת עזה או יגורשו לחו"ל. והחלטנו בקבינט גם על תגבור מאוד משמעותי של כוחותינו ביהודה ושומרון כדי להגן על אזרחינו. עכשיו, מה גרם לשינוי בעמדת החמאס? קודם כל, המכות המכאיבות שהנחיתו לוחמינו הגיבורים על החמאס ועל שאר אויבינו בשדה הקרב. ושנית, המדיניות שלנו להכות באויבינו בשבע חזיתות בעוצמה שהם לא ראו אף פעם. Afortunadamente, las cosas no llegaron a puntos tan drásticos. Se dio a conocer la liberación de las primeras 3 personas por parte de lo que es el grupo Hamas. Las imágenes que se comparten a través de las redes sociales son las siguientes. Se les da la bienvenida, por supuesto, a estas mujeres, 3 mujeres que llegan liberadas del grupo Hamas. No hay daños a su persona por parte del grupo Hamas. Sin embargo, los 33 que serían liberados por Israel, las imágenes, la forma en la que vivieron en las cárceles de Israel son muy diferentes a las sonrisas, a la alegría que se observan por parte de estas personas que fueron liberadas del grupo Hamas, de los palestinos. Si este video te gustó, no olvides darle like y compartir. Nos vemos la próxima.